ציפינו באמת לשחזר את העונה הקודמת של הפועל, אבל אני חושב שהגביע באמת מכניס לנו טעם טוב. הרבה שחקנים בקבוצה הרגישו שחיפה מזלזלים בנו, וגם במסיבת העיתונאים הם הראו שהם לא סופרים אותנו. זה הכניס לנו מאוד וגרם לנו לעוד יותר מוטיבציה, ואני שמח מאוד שבאמת התעלינו בדברים הנכונים ועשינו את זה בגדול. בביתר ירושלים תמוז לא רווה נחת מהאוהדים, והחלוץ מתקשה להבין מדוע שחקנים בהפועל תל אביב באים בטענות לאוהדים האדומים. יש הבדל עצום, אני חושב. אני חושב שבאמת לא מובן לי גם כל הקטע של השחקנים, כי ברוב העונה הקהל היה איתנו, גם ברגעים הקשים, ויש להם חלק גדול מאוד, ונכבד מאוד גם בתואר שלקחנו. הוא ויוסי עבדו ביחד, לאורך כל הדרך. בארבע שנים שהייתי בביתר ירושלים, לא הייתה לי תרומה, כמו שבעונה אחת הרגשתי מאלי גוטמן. זה פרינס. חיית המחמד החדשה שלי. בוא הנה. בוא, פרינס. אלי תביב הראה איתו נכונות. לקחת אותי, ורצון. אתה יודע, אתה הולך תמיד אחרי מישהו שרוצה אותך מאוד ומתעקש עליך. אני חושב שאמא שלי היחידה אולי שהאמינה בי, שעברה את כל התקופה הקשה שלי, ולזה אני מסיר בפני את הכובע. יש לי רק מילים טובות להגיד עליה, באמת. אם אני אתחיל עכשיו זה לא ייגמר, אבל היא מאחורי הקלעים, מספר אחת. לא מעט ביקורות נשמעו על עריבות בין בן סער לתמוז, אך החלוץ מכחיש. למה לא מתעסקים בעיקר בעונה הגדולה ששנינו עשינו? הבאנו תואר להפועל תל אביב. כי לא אוהבים להתעסק בזה, כי יודעים כבר שיש את זה, אז לא מתעסקים בזה. אז מתעסקים בשטויות, חברים טובים, אוהבים אחד את השני, מחוץ לכדורגל, וזה מה שחשוב מחוץ לכדורגל, זה בעיקר חשוב. 21 שערי ליגה לא הספיקו לטוטו תמוז בשביל לקבל את הזימון לנבחרת ישראל, והחלוץ בטוח שמדובר בהוראות מגבוה. זה מאכזב מאוד, ואתה יודע, אין בן אדם שלא רוצה בנבחרת ולהציג את הנבחרת. מבחינתי זה תפל, כי כנראה שיש אנשים למעלה שמעדיפים להריץ שחקנים שלהם. אני חושב שאולי בגלל שלוזון כביכול יותר מקושר למכבי פתח תקווה, אני לא חושב, אני בטוח. כי מקצועית, אני לא מאמין שיש בכל מדינה שהמלך שערים שלה לא בנבחרת. לא מאמין דבר כזה. אחרי העונה המוצלחת שלו, תמוז לא שוכח לסגור חשבון עם המבקרים. אני לא יודע אם זה באופן אישי, אלא אני יודע שיש דברים שלא אומרים, ולא משנה אם אתה רוצה לקדם שחקן כזה או אחר. צריך לכבד אחד את השני, וזה מה שלא מכבדים בארץ את הכדורגלן הישראלי. אתה יודע, כל בן אדם יכול לבוא ולהגיד מה שהוא רוצה, וזה שיש לי בושה וחרפה. תשמע, קודם כל הוא אמר שם של חלוץ גדול מאוד, אסי טובי. זה מאכזב מאוד שאנשים, שאני לא יודע מה הקשר שלי אליהם, מדברים אליי או עליי, שיסתכל קודם כל על הרזומה שלי לפני שהוא מדבר על שחקנים כאלה אחרים, על הקבלות שלי שיש לי בליגה, על התארים שיש לי בליגה. לפני שהוא מדבר ככה ולפני שהוא יוצא בתקשורת בדברים לא מובנים. אירופה זה חלום של כל שחקן לצאת. אני מקווה שאני אקשיב ממך את החלום הזה. קצת מציץ את עצמי בכדורגל הישראלי, כל בן אדם רוצה להתקדם, זה מה שאני חושב גם לעשות. חלום שלי לשחק באנגליה. אני מאמין שבמידה ותבוא הצעה טובה, אנחנו נשב ונדבר עליה באמת, כולם כמו אנשים בוגרים, כמו שצריך, ולא מאמין שזאת תהיה הבעיה. אם אתה צריך להציב לעצמך מטרות לעונה הבאה, מה יהיו? האליפות עם הפועל, כי זה עדיין אין לי, וזה מה שמוד אני רוצה. לא, שטיח, זה לא הבעיה. די. טוב, חבר'ה, תודה רבה לכם, להתראות. פרינס הולך למרפסת.